ערב טוב לכם הערב בערב ערב, יממה למונדיאל, עיני העולם כולו, נשואות למוסקבה ולרוסיה בכלל. רגע לפני שריקת הפתיחה, נבחרת ספרד מפטרת את המאמן שלה, פיפה מכריזה שצפון אמריקה תארח את משחקי גביע העולם ב-2026, מיד נהיה ממוסקבה עם כל הפרטים. בתום שלושה שבועות של מרדף, לוחמי יחידת דובדבן ושירות הביטחון הכללי עוצרים את המחבל החשוד שהשליך את לוח השיש שגרם למותו של חברם, סמל ראשון רונן לוברסקי, זיכרונו לברכה. אביו דורש עונש מוות למחבל. אם זה ייפסק, בסופו של דבר, כולל גם טרור של היצורים האלה, לא רוצה לקרוא להם אנשים, אז זה מה שינחם אותנו. יום לאחר העדות הפתוחה שמסר בתיק הצוללות, נתניהו התייחס היום בפעם הראשונה בקולו לפרשה. אתמול התברר לחלוטין שהשיקולים שלי בעניין הצוללות וכלי השייט היו ענייניים לחלוטין, וכמו תמיד היו בעד ביטחון ישראל. עכשיו הייתי מצפה לשמוע מכלי התקשורת ומפוליטיקאים כמו לפיד וכמו בוגי יעלון שהתנצלו. בקרוב כנסות של 1,500 שקלים יוטלו על צרכני זנות, 3,000 במקרה שיתפסו שנית. שרת המשפטים שקד הציגה היום את טיוטת החוק למיגור התופעה. מדובר על צעד ראשון מתוך תוכנית רחבה הרבה יותר. אנחנו מבקשים קודם כל לתבוע איזשהו שינוי התנהגותי על משהו שהיה מותר, הופכים את זה למשהו שאסור. אני חושבת שדרך הדרגתית היא נכונה יותר. דרמה בשוק הטלוויזיה, חצי שנה לאחר הפיצול של ערוץ 2, רשת וערוץ 10 בדרך למיזוג. אם יאשר זאת הממונה על ההגבלים, מה יהיה על הטלנטים בשני הערוצים, והאם חדשות 10 ישמרו על עצמאותן? נשאל. דרקונים בדרך לישראל, שתי לטאות ענק מזן דרקוניות קומודו יעלו בעוד שעות אחדות לטיסת אל על מלונדון. לא בטוח שהנוסעים מודעים למטען החריג, אבל בספארי כבר ממתינים בקוצר רוח לעולות החדשות. וגם מה יודע שף מאותר בשלושה כוכבי משלן על הכנת חביתה שאנחנו לא יודעים? ביממה האחרונה הסרטון הזה עיקה בתדמה את עולם החביתות, איך עושים חביתה מקושקשת בלי להשתמש במחבת בכלל ובלי להשתמש בחלבון הלבן של הביצה, איך הוא עושה את זה ומה חושב על המהפכה המקושקשת דוקטור שקשוקה שלנו. רמז הוא לא חושב דברים טובים. ערב ערב אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, הכינו את הפיצוחים, קררו את הבירות. בתום 4 שנות המתנה זה קורה, המונדיאל חוזר מחר ב-6 משחק הפתיחה, מארחת רוסיה נגד סעודיה. במוסקבה נמצא שליחנו למונדיאל איציק זוארץ. שלום לך איציק, מה שלומך? שלום דובי, שלומנו מצוין כאן במוסקבה, מצב רוח גבוה והכנות שנמצאות בסיאן, ואתה יכול לראות מאחוריי מאות העיתונאים כבר עובדים במרץ, כמונו, מעבירים את הידיעות ואת ההתרגשות למדינות שלהם. קודם היינו באימון של ערב הסעודית, היא תשחק מחר במשחק הפתיחה מול רוסיה, ראינו גם את המצלמות, מצלמות הרחף ואת מצלמות הכביש מעל האצטדיון, נראה שהכל מוכן כאן דובי. אבל מה שלא יקרה, מאמן נבחרת ספרד לא יגיע כדי ללוות את חניכיו שם ברוסיה, מה קרה היום? נכון, רעידת אדמה רצינית בנבחרת ספרד הלרוחה, ג'ולן לופטגי, המאמן, מפוטר. ולמה זה קורה דובי? משום שאתמול הוא מקבל את ההצעה של ריאל מדריד, אלופת אירופה, מבלי להודיע להתאחדות הספרדית, ושם לוקחים את זה בצורה מאוד מאוד קשה, ומחליטים בהודעה מאוד מאוד דרמטית לפטר אותו. בואו נשמע את הדברים של נשיא ההתאחדות הספרדית, את ההודעה הדרמטית שלו. אוקיי. En nombre de la Real Federación Española de Fútbol, para comunicaros que nos hemos visto obligados a prescindir del seleccionador nacional. Es un momento en el que hay que recordar todo lo bueno que ha hecho para que la selección esté aquí. Si la selección ha llegado con esa calidad, con esos resultados, ha sido en gran parte por su buen hacer. Y sin lugar a dudas, pues hay que desearle la mayor de las suertes. קשוחים שם בספרד, משהו שאתה שומע מהאוהדים הספרדים, מהעיתונאים הספרדים, מתרגשים מהעניין?
זהו, שהאוהדים הספרדים, סליחה, העיתונאים הספרדים נעלמו מכאן, כנראה הלכו לאימון הפתוח של הנבחרת שלהם שנמצא די רחוק מכאן, צריך לומר, אבל שעתיים לאחר ההודעה הזאת ממנים כבר את פרננדו היירו למאמן החדש של נבחרת ספרד, הוא המאמן המקצועי שלהם, כמו ג'ורדי קרויף שירד לקווים, אבל עכשיו הוא עושה את זה די מאונס, וצריך לזכור שיש להם משחק מאוד מאוד קשה נגד נבחרת פורטוגל בעוד יומיים, והם כמובן ינסו להתגבר על הפצצה הזאת שנחתה עליהם, וכמובן לעבור את המונדיאל הזה כפייבוריטית בשלום. אוקיי, היום גם מכריזים על המארחת של מונדיאל 2026, אחרי קטר ב-2022. הנה ההכרזה. Winner for the 2026 FIFA World Cup. The member associations of Canada, Mexico and USA have been selected by the FIFA Congress to host the 2026 FIFA World Cup. Thank you. לא שהיינו נורא במתח, כי מרוקו הייתה המתחרה. נו, איך אפשר להתחרות בצפון אמריקה? אבל יש בעיה, לא? טראמפ סכסך את ארצות הברית עם שתי השכנות שלו, גם קנדה וכמובן מקסיקו. נכון, אבל כדי לארח את המונדיאל הם יגשו על כל הפערים דובי, ותראה, טראמפ רושם לעצמו ניצחון נוסף גם לאחר הפסגה עם קים. עכשיו הוא מביא את המונדיאל שוב לארצות הברית, הוא גם היה במקסיקו בעבר, לקנדה זאת הפעם הראשונה. מרוקו אגב ניסתה כמה וכמה פעמים, אם אני לא טועה 5 פעמים התחרתה על ההזדמנות הזאת לארח את המונדיאל, לא, גם הפעם לא היא כושלת כן. ברגע הזה לא יקרה הפעם, אבל אני יודע שאצלכם, שאצלנו במערכת, ככה בדסק, נורא רצו שזה יהיה במרוקו. תגיד, ממש לסיום, למי שמכין את עצמו, בוא נספר על האפליקציה המאפנטת, הספקטקולרית, שמציעה כאן תאגיד השידור הישראלי, יחד עם המשחקים בטלוויזיה כמובן. מה אפשר יהיה לעשות באפליקציה שאי אפשר יהיה לעשות בשום אמצעי אחר? אגב, זה יהיה גם באפליקציה של כאן וגם באתר באינטרנט. כמובן אפשר להיכנס מהמחשב, מהטלפון, מכל מקום שאתם נמצאים, וזה חינם לחלוטין, ויהיו שם הרבה מאוד דברים, תקצירים, מידע בזמן אמת מפיפה, ממש בזמן המשחקים, אבל גולת הכותרת היא העובדה או הפיצ'ר המטורף הזה שאתם תוכלו להיות הבמאים של המשחק ופשוט לבחור את המצלמות מהם תרצו לראות את ההתמודדות שבחרתם. לא פחות מ-16 מצלמות שתוכלו לבחור בהן ולראות את המשחק מהזוויות שאתם בוחרים ולא הבמאי בחדר השידור. יפה, ובמונדיאל של 2026 אולי גם נוכל להבקיע בעצמנו את הגולים. הרבה תודה, איציק זוארץ, האיש שלנו בעוטף עזה, הפעם במוסקבה. תודה רבה, איציק. 3 שבועות לאחר שהחל המצוד אחריו נעצר פלסטיני שחשוד, החשוד הפלסטיני שנחשד בהשלכת לוח השיש, לוח השיש שהרג את לוחם דובדבן, רונן לוברסקי באזור המעלה. מדובר בבן למשפחה של פעילי חמאס שהיו מעורבים בעבר בפיגועים, נעצר בפעולה משותפת של צה"ל והשבק. כתבנו הצבאי משה שטיין מציטנו, משה שלום, ואנחנו מדברים על פעולה של דובדבן, חבריו של לוברסקי, בין היתר הם אלה שלוכדים את המחבל. נכון, שבועיים אחרי שהוא נהרג, בשבוע שעבר סוגרים לוחמי יחידת המסתערבים את הפינה הזאת מבחינתם, ועוצרים את אסלאם יוסוף אבו חמיד, בן 32, תושב מחנה הפליטים אל אמרי. הוא נעצר במסגרת כמה פשיטות שעושה הצבא ושירות הביטחון הכללי על מחנה הפליטים אחרי האירוע כדי לנסות ולאתר את הרוצח. מידע מודיעיני בשילוב עם הודעה של החשוד בחקירתו בשבק מגלים שהוא בעצם הרוצח. אתמול בלילה הוא גם משחזר את האירוע, נזכיר, הוא משליך מגובה של כ3 קומות לוח שיש על ראשו של רונן לוברסקי. לוברסקי נפצע באורח אנוש ואחרי יומיים נפטר מפצעיו. הוא משחזר את האירוע, היום זה מותר לפרסום, צריך לומר על המשפחה שלו, משפחה שמזוהה עם חמאס, יש לו 4 אחים שיושבים בכלא הישראלי, שפוטים למאסרי עולם, אחד מהם היה מעורב בפיגוע ב-2002 במסעדת סיפוד בתל אביב, עוד אחד ברצח רכז השבק נועם כהן ב-1994 שנרצח כשהגיע בעצם לפגישה עם סוכן שהפעיל ואז זרבה לו החוליה, אחד האחים. 4 בכלא הישראלי, גם החשוד שלנו היה כמה שנים טובות בכלא. משה שטיימץ, תודה רבה ושלום לוולדימיר לוברסקי, אביו של רונן זכרו לברכה.
שלום. ולדימיר, ראית את התמונות של המעצר? הספקת לחזות בעניין הזה? האמת היא, ראיתי איזשהו סרטון שצולם, אני לא יודע, כנראה על ידי יחידה. וכן, כן, ראיתי, ראיתי את זה. מתברר שהשבק וגם דודבן לא נחו עד שהגיעו לרוצח. מנחמת אותך עובדת המעצר, הסרטון הזה שרואים, החשבון בטח לא נסגר, אבל אם אתה מוצא נחמה כלשהי במעצר הזה. לא. אני, א', ידענו שזה יקרה במוקדם או במאוחר. מה שאנחנו כן מקווים, מה שכן ינחם אותנו, אם אנחנו כמדינה נאבק בהם בצורה יותר אגרסיבית, יותר נחושה. אני חושב שעונש מוות למחבלים, אגב, אותו מחבל, לפי מה שאני קורא, ישב בכלא גם, וגם על טרור הוא ישב. כלומר, הם יוצאים, הם ממשיכים בשלהם. אז אנחנו צריכים ביד יותר קשה לטפל בדברים האלה, גם בתופעה שרונן נפגע ובסופו של דבר נהרג מזה. כן. זריקת חפצים מבניינים. בלוקים. זה מה שינחם אותי. אם זה ייפסק, בסופו של דבר, כולל גם טרור של היצורים האלה, לא רוצה לקרוא להם אנשים, זה מה שינחם אותנו. אתה יודע ששר הביטחון... כרגע אני רואה כל מיני סימנים חיוביים, כמו דיבורים על זה שרוצים לשנות את התנאי מעצרם של הזבלים האלה בכלא הישראלי, גם הפסקת מעבר תשלומים לרשות הפלסטינאית. כן. שמועברת ישירות למחבלים, זה מה שינחם אותי. אוקיי. אתה יודע שאביגדור ליברמן, אני מקווה ש... כן. שר ביטחון, הוא שמוביל את הצעת חוק עונש מוות למחבלים. הוא שר ביטחון. ובכל זאת, שום דבר לא קרה בסופו של דבר בכיוון הזה. לא מתקדם העניין. תראה, מה שנקרא, מים שקטים חודרים עמוק. אני מאוד מקווה שגם כולל בעקבות המקרה הזה, משהו ישתנה בתודעה הציבורית, ומשהו ישתנה בסופו של דבר. אני מאוד מקווה, אני, גם כל המשפחה שלי. יכול להיות שליברמן שומע שם בפנים דברים שהוא לא אומר כלפי חוד, וזה המלצה של שירותי הביטחון, לא ללכת לכיוון הזה, כיוון של עונש המוות? תראה, אני עוד פעם, אני קטונתי לתת המלצות לראש ממשלה, גם לשר ביטחון, אגב, נפגשנו עם כולם, גם עם שר ביטחון, גם עם ראש ממשלה, ודיברנו על כל הנושאים האלה. מה הם אומרים לך בפגישות? עוד פעם, כמובן שהם לא נותנים שום הבטחות וכן הלאה, אבל אני מאוד מקווה שהעניין הזה הוא יזוז לכיוון החיובי. אוקיי. אני מאוד מאוד מקווה. תגיד, ולדימיר, מה שלומך אתה? מה שלום המשפחה? איך מחזיקים מעמד? בסדר, אנחנו מנסים להתמודד עם המצב הקשה הזה. איך מתמודדים? אגב, חלק מההתמודדות זה הנצחה של רונן. אנחנו מנסים עכשיו לקדם כל מיני פרויקטים חינוכיים. כבר אנחנו בקשר עם עיריית רחובות. תן דוגמה על מה מדובר. אני לא רוצה כרגע, מה שנקרא, לספר על משהו שעוד לא בשל. אוקיי. אבל אנחנו בקשר עם עמותת דובדבן, עם עיריית רחובות, עם עוד עמותות, עם כושר קרבי שרונן התאמן שם, וגם אימן מסתבר. אנחנו נרים, אני מאוד מקווה, איזשהו משהו חינוכי, בהתחלה בעיר רחובות, אולי בעזרת השם זה יתרחב גם לערים אחרות. לניר לוברסקי, אביו של רונן, זכרו לברכה, תודה רבה, שלא תדע עוד צער. תודה לך. כולנו, תודה. הפסקה קצרה, ואחריה בקרוב כנסות בגובה 1,500 שקלים על צרכני זנות בישראל, 3,000 על הפעם השנייה שנתפסים, וזה רק צעד קטן בדרך למיגור רחב של התופעה. וגם,
תשכחו את כל מה שידעתם על הכנת חביתה, סרטון של שף משלן שלושה כוכבים מלמד אותנו שיטת הכנה חדשה של המקושקשת. לא צריכים מחבת, לא משתמשים בחלבונים. במים רותחין הוא עושה את החביתה המקושקשת שלו. הכיצד? מה חושבת כך דוקטור שקשוקה? תשאל. אך לפניכן הפסקה, תחזית כבר חוזרים. התחזית משודרת בחסות דנסיטי, תוסף הסידן שנאסה לוקחת לחלל. דנסיטי, פרטים אצל הרוקח. מאווררי סטאר, כוכבית 2230. שומים בחסות דנסיטי, תוסף הסידן שנאסה לוקחת לחלל. דנסיטי, פרטים אצל הרוקח. מאווררי סטאר, כוכבית 2230. שומים סטאר. מחר אירוע הספורט הגדול בעולם מתחיל. את המונדיאל רואים בכאן 11. מונדיאל 2018 ממחר בכאן 11. נסענו לאיסלנד כדי לראות למה הדשא של השכן ירוק יותר גם כשהוא לבן. בואו לאיסלנד. השלג של השכן מיד אחרי חדשות הערב בכאן 11. דברים טובים באים ב... עכשיו המרדף, לא פעם, פעמיים בשבוע. כן, המרדף, מחר אחרי חדשות הערב. מסי, רונלדו, נימאר, צרפת, אנגליה, גרמניה, ספרד. טובי השדרנים והפרשנים בישראל, איכות השידור הטובה בעולם. כל המשחקים בטלוויזיה, ביישומון ובאתר. והכל חינם. בכאן 11. את המונדיאל רואים כאן. המונדיאל מחר בכאן 11. כשהצוללת הצהובה פוגשת את פרשת הצוללות. גם מוזיקה טובה וגם אקטואליה. גם כאן 88 וגם כאן רשת ב'. באפליקציית כאן עוד, כל התכנים הכי טובים להזנה במקום אחד. המונדיאל מחר בכאן 11. ערב ערב חזרנו, דונלד טראמפ נוחת הבוקר בוושינגטון בתום המסע לסינגפור והוא מצייץ. בדיוק נחתתי, טיסה ארוכה, אבל כולם יכולים להרגיש בטוחים יותר מאשר ביום שנכנסתי לתפקיד. אין יותר איום גרעיני מכיוון קוריאה הצפונית. הפגישה עם קים ג'ונג און הייתה חוויה מעניינת, חיובית. לקוריאה הצפונית יש פוטנציאל אדיר לעתיד, כך הוא מצייץ. שלום לשליחנו לסינגפור מואב ורדי. שלום דובי. מואב, ימים מרתקים ללא ספק, זה נראה שטראמפ מאוד מרוצה מעצמו, אבל הוא נורא רוצה שכל אמריקה תצטרף אליו לסביעות הרצון העצמית הזו. כן, אני חושב שקודם כל לא רק אמריקה, כל העולם. אני דווקא אגיד שלא מדובר דווקא בסביעות רצון עצמית, הוא באמת רוצה לשווק את מה שקרה פה כמהלך מדיני משמעותי וטוב, מעבר לאגו שלו שכמובן תמיד קיים, וזה גם הציוץ הזה שהוא ציוץ חסר תקדים. תשמע, הוא מכריז, אתה יודע, בוא נגיד ככה, השמרנים הימנים הרגילים היו אומרים שזה כאילו peace in our time של צ'מברלין, כן? זה המשהו הנאיבי הזה, אין יותר איום גרעיני מצפון קוריאה. אז זה דבר אחד.
אחד. ודבר שני, אתה רואה שהוא גם נותן רעיונות וממשיך לשבח את קים. בעולם האמיתי קוראים עוד דברים. אחרים קצת. מייק פומפאו הוא השליח של טראמפ לתפור את הסיפור הזה. מדלג עכשיו בסיאול, אחר כך הוא יהיה בבייג'ין. מתחיל כבר לרדת לפרטים, כי אמרנו, וזה מה שחשוב לזכור, דובי. מה שהיה פה אתמול, זה לא סיומו של תהליך, זה תחילתו של תהליך. ועכשיו מתחילים לעבוד על הפרטים. ומי שככה קמים קצת מבולבלים הבוקר זה הדרום קוריאנים, הידידים של טראמפ. בסיאול, שפתאום מבינים שאין יותר תרגילים משותפים, וטראמפ רוצה להוציא משם את הכוחות. הפקירו אותם. עכשיו תבין, הכוחות האמריקנים והתרגילים המשותפים, כן, התרגילים המשותפים האלה, זה נועד כדי להגן על דרום קוריאה, זה לא רק איזה פלטפורמה לאמריקאים, כן, איזה משחטת או נושאת מטוסים ניידת. ולכן הם מתעוררים קצת מודאגים, וכבר יש כל מיני אמירות על כך שאולי זה נכון, והפנטגון אומר זה לא נכון. ובעצם בעולמות האלה אנחנו נמצאים עכשיו, מצד אחד טראמפ משווק את הפסגה וההצהרות המשותפות שהיו פה, מצד שני אנשי המעש נקרא להם, עומלים במרץ כדי לנסות גם לגרום לזה לקרום אור וגידים. יש איזה טיימליין קונקרטי או הבטחות על ביקורים הדדיים בוושינגטון, פיונגיאנג, ורק פומפאו יגיד כמה מהר זה מתקדם? לא, קודם כל אין טיימליין קונקרטי, וזו בדיוק הפואנטה, דובי, שבהצהרה אתמול אין טיימליין קונקרטי, זה בדיוק הסיפור. לכן היא רק הצהרת כוונות, שלא הצליחו בעצם להגיע להסכמות שיאפשרו ייצור של טיימליין קונקרטי. אבל מה שכן, טראמפ אומר, ברעיון לפוקס, הוא אומר, קים ג'ונג און חזר לצפון קוריאה, ואני מאמין שהוא יתחיל ביישום ההבנות שלנו כבר באופן מיידי. ההבנות לדיניוקלירייז, ההבנות לפירוז הנשק הגרעיני. אז יכול להיות שזה יקרה. ושוב נגיד, מה שחשוב לראות בחודשים הקרובים, לא רק עד כמה מהר זה יקרה, אלא גם מה בדיוק יקרה. איזה בדיוק אתרים או אלמנטים בתוכנית הגרעין קים יסכים לוותר או לבטל אותם, ואיזה בדיוק סנקציות יותרו ומתי זה יקרה, ואז נראה אם דונלד טראמפ מוכר בזול, מה שנקרא, את המדיניות האמריקנית תמורת לא הרבה, או שהוא אומר, אין בעיה, אני מוכן לעשות מה שאתה רוצה, אבל קודם תפרק את הנשק הגרעיני שלך, ואת זה נצטרך עוד להתעזר במעט סבלנות כדי לראות אם אכן ככה הדבר. אשר המאמין, ורדי בסינגפור עם תום מבצע השידורים משם. תודה רבה לך. תודה דובי, להתראות. ובתוך כך דסק החוץ שלנו מעדכן אותנו על דברים שאומר מייק פומפאו, מזכיר מדינה אמריקאי, ממש בדקות האחרונות בדרום קוריאה, בסיאול, והוא אומר שארצות הברית מעוניינת בפירוק משמעותי של הגרעין הצפון קוריאני בתוך שנתיים וחצי. זו מסגרת הזמן, שנתיים וחצי, ואם לא תהיה התקדמות ומאיים, ארצות הברית תחזור לתרגילים המשותפים עם סיאול, אלה שטראמפ ביטל בלי להתייעץ הרבה לפני. חשד להתעללות בפעוטות בגבעתיים, וזה קורה אחרי המקרה המחריד בפתח תקווה. היום בית המשפט מעריך את מעצרה של הגננת, אחרי שסייעת בגן נעצרה אתמול. כתבנו עיני חינוך לירן חוג'אינוף מצטרף אלינו. לירן, שלום. מה קרה שם לפי החשד? תראה, קודם כל, שוב אנחנו רואים עד כמה מצלמות ההבטחה חשובות, כי היו מצלמות. זה מתחיל לפני שבועיים בערך, כאשר אחת הילדות בגן מספרת לאמא שלה שהגננת פשוט תקפה אותה. היא אומרת לה, אוקיי, הולכת בודקת עם הגננת, הגננת כמובן מקרישה, ואז היא מחליטה לבדוק את מצלמות ההבטחה, ואז היא מגלה באמת ככה שהיא לא רק תיחה אותה, ורואים קודם כל סרטון מאוד מאוד קשה שהצלחתי לצפות. אנחנו כדי להגן באמת על הפעוטות לא מרים אותו, וגם לבקשת ההורים, פשוט רואים את אחת הסייעות פשוט בועטת באחת הילדות שהיא יושבת על המזרן. בסרטון נוסף שבו הסייעת שנעצרה היום, רואים אותה פשוט, ילדה פשוט שתופפה על הכפית, ניסתה לעשות קצת, להסב את תשומת ליבה של הגננת, ואז הגננת פשוט לוקחת אותה, מתיחה אותה, צועקת עליה, ילדה בוכה, ואחר כך היא שוב גוררת אותה, אחר כך היא ככה מנסה להחליף לחיתול, והכל הכל בכוח, ורואים את הכל במצלמות ההבטחה, וזה גם יש, מה שיש למשטרה, מעצרה של הגננת היום, אביה דן, מוארך בשלושה ימים, גם מעצרה של הסייעת אתמול מוארך בשלושה ימים, המשטרה חושדת, התעללות בחסר ישע במקרה של שתיהן. ממש בקצרה, בגלל שברור שבלי מצלמות זה לא יעבוד הסיפור הזה של גני ילדים ופעוטונים, איפה עומד העניין הזה מבחינת הרשויות?
הוועדה לזכויות הילד כאמור קיימה דיון, זה עדיין תקוע במשרד המשפטים. יש המון בעיות משפטיות, כי יש המון בעיות קשה מאוד, בוא נגיד כך, הסכמה של כולם, גם כולל של הגננות, שיהיו מצולמות 24/7, ושיהיה אפשר לצפות בסרטונים בשידור חי, או שיהיה אפשר רק לראות את ההקלטות בדיעבד. ואם לא יסכימו, ימצאו עבודה אחרת. נכון, ויש על זה לא מעט ויכוחים, ואנחנו מקבלים גם עכשיו עדכון ששר העבודה חיים כץ מתכוון ביום ראשון לעלות לממשלה את העניין הזה של הפיקוח על כל מוסדות החינוך מגיל 0 עד 3. כבר אין ברירה, כבר אין ברירה. לירן חוג'ינוף, תודה רבה לך. תודה. האם אנחנו בדרך למיגור הזנות בישראל אחרי חודשים של ציפייה? הבוקר התבררה רשימת הכנסות שיוטלו על לקוחות, גברים צריך לומר, שצורכים שירותי זנות, 1,500 שקל לפעם הראשונה שבה יתפס לקוח, 3,000 שקלים בפעם השנייה. שלום לכתבתנו ורד פלמן. כן, אנחנו מדברים על יום יותר מהיסטורי בכנסת ישראל. באה שרת המשפטים מגישה תזכיר חוק ראשון שמבקש למנוע ולצמצם את צריכת הזנות בישראל. שני רכיבים לחוק הזה. רכיב אחד הוא הרכיב המנעלי, שבו יתלו כנסות על מי שיצרוך זנות. בפעם הראשונה 1,500 שקלים, בפעם השנייה ויותר במשך 3 שנים 3,000 שקלים, ויש גם אפשרות להביא את אותו אדם לבית משפט, ואז הכנס הרי יכול להיות הרבה יותר גבוה, עד 14,400 שקלים. ברכיב השני של החוק מדובר על טיפול ושיקום. מצד אחד טיפול לאותם צרכני זנות, מצד שני שיקום לאותם נשים בזנות שיצאו ממעגל הזנות. זאת התקווה בכך, אבל אפשר לומר שכבר היום יש מנגנוני שיקום שנתמכים על ידי משרד הרווחה ומשרד הבריאות, אבל כאמור זה כרגע, כעת יועגן בחוק. ועוד עניין נוסף שהחוק הזה מבטיח ומספר לנו שיקרה, זה עניין החינוך וההסברה. אין קמפיינים, אין בבתי הספר, אולי גם באוניברסיטאות, לכך שבעצם תהיה מודעות לעניין הזנות וההשלכות הקשות שלה. הרבה מאוד דובר בוועדה היום, בוועדה למאבק בסחר ונשים ובזנות, על כך שהחוק הזה לא מכיל את הרכיב הפלילי, לא יהיה רישום פלילי וגם לא העמדה לדין פלילי, ועל כך יש ביקורת שכן אותם אולי אנשים שהם צרכנים כבדים של שירותי זנות ימשיכו ויצרכו גם לאור הכנסות הללו. והשאלה הגדולה בהחלט היא לאן ילך החוק הזה ומתי הוא יחוקק. אוקיי, תודה רבה לך ורד פלמן. איתנו עידית הראל שמש מהפעילות למיגור הזנות בישראל. שלום לך, 13 שנים עובדת על הפרויקט הזה? כן, כן, 13 שנים. והגענו ליום המיוחל, יום היסטורי בינינו. התרגשת? מאוד, כולנו התרגשנו, התלבשנו יפה. עליתם לכנסת? עלינו לכנסת וחיכינו, וחיכינו באמת למעמד הזה, והנה הוא בא. וזה יום היסטורי עם בשורה, קודם כל לקידום מעמד האישה. זה יום בשורה לכל מי שכבוד האדם וזכויות האדם הם יקרים לליבו, ויום היסטורי בנושא של אלימות מינית נגד נשים, ובכלל גם גברים קיימים נמצאים לצערנו בעולם הזנות. אדם שהממון בכיסו, ואולי גם מי שהממון אינו בכיסו, 1,500 שקל או 3,000, מה שזה לא יהיה, יפסיק את הניצול וראיית האישה או הגבר ככלי שימוש? זה מה שישנה? אנחנו צריכים לזכור שצרכני הזנות, הזנאים כפי שכבר קוראים להם, הם לא אנשים מוזרים שיושבים איפשהו ושלא רואים אותם. הם אנשים נורמטיביים, מה שנקרא. הם הבנים והאבות והאחים והחברים שלנו לעבודה והחבר'ה מהצבא, הם כולנו. ובשבילם לקבל כנס, לקבל מכתב הביתה, שישאלו אותו, זה גם איזשהו כלי של ביוט, של שמי. יהיה כתוב במכתב על שימוש בזנות? כן, בצריכת זנות. הוא צריך להסביר את זה לבת זוגו, לילדים. ואם הוא יחכה בדואר כל יום ויאסוף את המעטפה. כלומר, את יודעת, זה אופציה לביוש, אבל זה לא ביוש באמת. אני אומר, האם אי אפשר היה ללכת עוד כברת דרך? פלילי, ביושי, משהו שהוא בבחינת יותר סנקציה מאשר... זה הרבה כסף, אבל... תראית, מי שבעניין אולי זה לא יעצור אותו. תראה, באמת בתפיסת עולמי אנחנו רואות את הזנות כאלימות מינית. ומה פתאום, בעבירות של אלימות יש מין סלחנות כזאת. פעם ראשונה, פעם שנייה, כפל כנס. זה אלימות או לא אלימות? מצד שני, יש פה אמירה מאוד מאוד חשובה בחינוך, בשינוי תודעה, בשינוי גישה. וכן, כנס של 1,500 שקלים בפעם ראשונה, פעם שנייה 3,000 שקלים, הוא מאוד משמעותי. עכשיו, משרד המשפטים רוצה להקים ג'ון סקול. ג'ון, בעגה האמריקאית, זה גבר שצורך זנות. אני הקמתי מין פיילוט כזה שנה שעברה, והתקשרו אליי גברים שאמרו לי,
אני רוצה לצאת מהזנות. אם הוא יבוא, ג'ון סקול זה כמו מין קורס לנהיגה מונעת כזה, כן? שהם באים למקום, הם פוגשים עוד אנשים שרואים אותם, והם שומעים על תופעת הזנות, זה גורם מאוד מאוד משפיע. כמו בבחינת התחלה וצריך לסמוך על העניין הזה, עידית הראל שמש, תודה רבה לך. תודה רבה. ושמחים שהגענו ליום הזה, תודה רבה. אכן. לאחר רעידת האדמה בטלוויזיה המסחרית לפני חצי שנה, הפיצול בערוץ 2, הנה מגיעה רעידת האדמה השנייה, שידורי רשת וערוץ 10 הגיעו היום להסכמות על מיזוג ביניהן, הבוקר נפגשו הצדדים, חתמו על עסקה שתלויה באישור של רשות ההגבלים. שלום לנתי טוקר, כתב התקשורת של הארץ דה מרקר. שלום. וצריך לומר, זה בא אחרי הרבה חודשים שהיה ברור שהשוק הזה הולך לדימום קטסטרופלי שממנו אי אפשר להיוושע. כן, לא רק הרבה חודשים, הרבה שנים. למעשה, הסתכלתי קצת בארכיון, כבר ב-2009 נחתם מזכר הבנות דומה מאוד בין רשת לערוץ 10 לקראת מיזוג כזה. אז זה לא יצא לפועל, הם כנראה חיכו הרבה שנים, כולל לפיצול הזה שלפני חצי שנה, הפסידו בדרך מאות מיליוני שקלים, ועכשיו כשהם ממש עם הגב לקיר, כשאין ברירה, כשערוץ 10 כבר רומז, אם לא יהיה את המיזוג הזה, אני מתרסק, הם באמת מגיעים למזכר הבנות וחותמים על זה היום. אוקיי, אז יש 60-40, 60% רשת, 40% בעלי ערוץ 10, כשברורה חלוקת העבודה, ערוץ 10 הביא את האקטואליה והחדשות, רשת הביא את הבידור, או שזה לא מובטח? הבעלים הם שיחליטו. תראה, קודם כל הבעלים הם שיחליטו, אבל באמת קוראים לזה כרגע עסקת מיזוג, זה לא מדויק, זה יותר עסקה שבה רשת בולעת את 10, מכניסה אותה אליה, זה יהיה משמעותי למשל לגבי כל מטה ההנהלה, הצוות העובדים של רשת יישאר, כולל הסגנון, המבנה הארגוני, ובערוץ 10 יש להם הרבה יותר סיבה לחשוש, כי עיקר הפיתורים כתוצאה מהמיזוג הזה יהיו בערוץ 10, אבל זה הכל מה שנוגע לערוץ. כשעולים לרובד אחר, לחברת החדשות, פה זה כבר עולם אחר. רשת תאמץ אליה את חברת החדשות של ערוץ 10, תמרי שלום, כולם מכירים, היא זו במעשה שתשדר את החדשות בערוץ רשת העתידי. גילו נאות, עבדתי בחדשות 10, אני מאוד גאה בתקופה הזו, גם בתקופה הזו. מה ישמור על עצמאותה של חדשות 10? אנחנו יודעים, הם יהיו תחת אנשי עסקים, ולאנשי עסקים יש את האינטרסים שלהם עם הממשלה. האם חדשות 10 ימשיכו להיות החדשות הנשכניות שאנחנו מכירים? האם המקורת תהיה במסגרת הערוץ הזה? האם הם ימשיכו להרגיז כמו שהם הרגיזו עד היום במובן הטוב של המילה? זו שאלה מצוינת, כי למעשה בעלי המניות עכשיו של ערוץ 10 יהיו בעלי המניות של רשת. ומדובר על אנשי עסקים עם המון אינטרסים במשק הישראלי. מדובר על אודי אנג'ל, עידן עופר, מיכאל שטראוס, גם אנדמול שנכנסה, הם אלה שיהיו עכשיו הבעלים של ערוץ 10, וזה יוצר מורכבות הרבה יותר לערוץ 10 להמשיך לעשות את אותה עיתונות שהוא עשה עד היום, חופשית, מקצועית. זה קושי מסוים, אני מניח שרשות ההגבלים תתייחס לזה כאשר היא תבוא לאשר את העסקה הזו. יכול להיות שהיא תכניס סייגים שישמרו על עצמאות החדשות, כי ריאליטי ותוכניות כיפיות זה אין בעיה לעשות, אבל הכלי העיתונאי החשוב הזה, האם רשות ההגבלים תנסה לשמור עליו? קודם כל, רשות ההגבלים כבר לא אוהבת את העסקה הזאת, הם אמרו, רמזו כבר קודם, של עכשיו, אחרי הפיצול, פתאום לסגת אחורה, לעבור משלושה שחקנים לשני שחקנים, זה לא משהו נחמד שהם ססים לאשר, אבל כשיציגו בפניהם את העובדות שהשוק הולך לקראת קריסה, הם באמת יאלצו, כנראה, אני מעריך, לאשר את זה, אבל הם יוכלו להכניס בפנים הרבה סייגים, למנוע מהם להשתלט על נתחים גבוהים יותר מדי בשוק, וגם בתחום החדשות, להגביל את ההשפעה שלהם, כך שבעלי העון לא יוכלו לשלוט ישירות בתחום החדשות. אני מניח שהם ינסו לעשות כל מיני סייגים שימנעו מבעלי המניות לשלוט בתוכן. נתי טוקר, לרגע לא משעמם בתחום שלך. לחלוטין לא. תודה רבה לך. תודה רבה. שימו לב, אין ספק שבעל הבית השתגע, או לפחות הבן של בעל הבית שאחראי למזג האוויר, ממטרים עזים גרמו להפצפות ויישובים כמו סדרות ואשקלון היום. שלום לשרון וקסלר. שלום דובי. אצלי לפחות זה היה גשם אמיתי, זה היה בערך 5 בבוקר, נכון? אצלך כן, בערך 5 בבוקר, כן. בתל אביב, זה היה גשם גשם. כן. ומי עוד נהנה ממנו? אני עוד נהניתי. קודם כל דובר, זה שדרות, אוקיי? ככה נראית שדרות היום. ככה נראית שדרות היום בבוקר, כן, כן. האמת שהכמויות הגדולות ביותר היום, וגם שוברות שיאים, היו בכל אזור עוטף עזה, באזור הזה, ירדו שם כמויות מאוד מאוד גדולות, ויוצאות דופן.
אתה רואה מה, איך שדרות נראתה, ואיך גם, גם מקומות אחרים ראינו תמונות דומות. זה הצפות של, של איזה מטר פלוס שם. לא, לא, זה מדהים. עכשיו, תשמע את כמויות המשקעים. זה התחיל אתמול, שבאילון, בגליל המערבי, ירדו 37 מילימטרים ב-50 דקות. זה כדי להמחיש לך את העצמות של הגשם, שאתה גם הרגשת בחמש בבוקר, והתעוררת עם סופות רעמים וברקים. לא ידעתי מתי, אבל קיבלתי דיווחים גם מאחרים. ובאמת, כמויות גשם גדולות. אני התעוררתי שנתנו לי בעיטה לסגור חלונות. ככה אני התעוררתי. אז לא מהסופות רעמים וברקים. אוקיי, הבנתי אותך. גשם ירד בצפון ובמרכז, גשם מקומי. ומה טיפו של גשם מקומי? שזה למשל היה אתמול בקיבוץ אלון בגליל המערבי, והיום הכל התמקד באזור עוטף עזה, צפון מערב הנגב, כמויות מאוד גדולות. הכמות ששברה שיאים שמעולם לא נמדדו כאלה כמויות היה בדורות, שם נמדדו 66 מילימטרים. רק היום 66 מילימטרים, זו כמות אדירה. בכל האזור של סדרות, אין לנו תחנה בדיוק בסדרות, לשירות המטאורולוגי יש ככה בסמוך, אז באזור סדרות, אם ככה מסתכלים על התחנות מסביב, ירדו בסביבות 55 מילימטרים, וזה גרם להצפות האלה. בתכונה הזאת היה פעמיים 55, ככה זה נראה. לא, גם, את יודע, זה גם תלוי באיזה פרק זמן. אם ה-55 מילימטרים האלה יורדים בשעתיים, שלוש, אז אלה התמונות שרואים, לא משנה כמעט איפה זה ירד. כי את יודע, גם אם הניקוז בסדר, אז עדיין זה לא, המערכות לא רגילות לכאלה כמויות של משקעים. אוקיי, אני לא יודע אם עדכנת את החברים שלך במזג האוויר, אבל אנחנו כמעט באמצע יוני. רגע, תן לי לכתוב להם. הם מבינים מה קורה כאן? לא, האמת שבאמת בגלל זה יוצא דופן, כי כמויות כאלה, אם היינו באים ומדברים עליהם באמצע ינואר, אז לגמרי בסדר, לא היינו מופתעים. אתמול הוסבר לי שמאז 92 לא היה כדבר הזה. כן. אז היום אנחנו מעדכנים את ה... לא היה כדבר הזה, ועכשיו לא היה כדבר הזה מאז 73? אז בואו נחלק את זה לשניים. נקודתית, בדורות 66 מילימטרים, בתקופה הזאת, מעולם לא נמדדה. עכשיו, אם מסתכלים על התפרוסת הארצית, ובכלל על כמויות המשקעים שירדו, אז מ-92 לא היה לנו אירוע כזה בסדר הגודל הזה, של כמויות משקעים כאלה שירדו במקומות שונים בארץ, כי גם היה בצפון וגם היה בדרום. היום זה היה בעיקר באזור של עוטף עזה, אזורים שהם מעט יותר דרומיים, אתמול זה היה יותר בצפון. אז כשמסתכלים על התפרוסת הארצית, לא היה אירוע כזה מ-92, יוני 92. זה החורף הגדול והממושך בירושלים, שהייתה תחת מעטה שלג של שבוע, וכולם פוטרו שם מחברת החשמל. אבל זה אז נמשך גם לתוך אמצע יוני, אני לא בטוח. לא, לא, זה בתקופה סמוכה ביוני. כן, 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 ממש בתקופה מאוד דומה ביוני, כן, כן. מהבחינה הזאת זה לא... אוקיי, יש לנו עוד מחצית יוני, שיכול להיות שעוד נפגוש בגשמים, או שחלסנה זה היה מלכוש? בימים הקרובים אנחנו מדברים בכלל, מלכוש, קודם כל, זה רק בדיעבד. כאילו, נדבר עוד חודשיים, נגיד לך, זוכר אז? ברור לי. אז זה היה מלכוש. ברור לי, צדרים יוני. אבל בימים הקרובים אנחנו מדברים על עלייה בטמפרטורות, ועד שבסוף השבוע אפילו יהיה חם הרגיל, עד שרבי, ובמוצאי שבת שבירה של השרב, כך שאנחנו לגמרי בתוך עונת מעבר עם שינויים מאוד מאוד קיצוניים, אבל נשאלת השאלה, עצם העובדה שאנחנו מדברים על מזג אוויר כזה חריג, האם זה חלק ממשהו שמתרחש באופן קבוע בשנים האחרונות, ועד כמה באמת זה יוצא דופן, גם שמסתכלים ברמה העולמית. אז קודם כל אנחנו מדברים כמובן על ההתחממות הגלובלית, וההתחממות הגלובלית אנחנו רואים אותה כל הזמן, כמעט מדי חודש שיוצאים הצרות של השירות המטאורולוגי העולמי, שאכן החודש הזה היה חם. זה מאוד הגיוני, ההתחממות הגלובלית גורמת להרבה מאוד גשמים. הגיוני. לא, זה נשמע מצחיק שאתה אומר את זה, אבל התחממות גלובלית גורמת לסוגי מזג אוויר שהם קיצון, דברים שהם קיצוניים, שבדרך כלל לא היו, נניח סופות, הוריקן למיניהם, שהן חזקות יותר, עוצמתיות יותר, וגם במקרה הזה אנחנו מדברים על איזשהו אירוע שהוא קיצון. זה נכון שזה היה ב-92, אני לא יודעת אם להשייך את זה אוטומטית להתחממות הגלובלית, אתה יודע, כי הרי כל כמה שנים זה אכן מתרחש, 92 זה היה, ואז לא דובר על התחממות גלובלית, ועכשיו כבר כן. אבל אנחנו נמשיך ונסתכל האם באמת מדובר ב משהו עקבי, מה שבטוח שאפשר לומר בשנים האחרונות על האזור שלנו, שבמרץ באופן קבוע בעשור האחרון יש איזושהי רגיעה, ואז באפריל פתאום יש התעוררות של מזג האוויר, הפעם הוא קצת הגזים והמשיך לו גם עד יוני. אז נבלה איתו. אנחנו זורמים איתו לגמרי. שרון וקסלר, הרבה תודה. תודה רבה. חורף נעים שיהיה לך. הכל דבש, לא כל כך, אם תשאלו את הדבוראים מקיבוץ יד מרדכי, מתברר שבטרור האפיפונים נשרפו גם הרבה מאוד כברות, הנזק הוא נזק של מאות אלפי שקלים, אולי גם יותר, ויש סכנה גדולה לראש השנה הקרב, הקרוב, והתפוח בדבש המסורתי שלו. מעוטף עזה מצטרף אלינו הדבוראי אלון סיגרון. שלום אלון. שלום, שלום וברכה. תקופה קשה אצל הדבוראים. עוברים תקופה מאוד קשה, כן, יש פה גל ענק של שריפות עקב עפיפוני התבערה.
עקב כך, כל שטחי המרעה הצופניים שלנו די התחסלו לנו, ולדבורים המסכנות אין כבר לאן ללכת, הם במצב של מצוקה נוראית. וכמובן שגם דבורים חוו שריפות, וכברות נשרפו בצורה מחרידה, ומראה מאוד קשה לעין. אנחנו רואים, הכברות שנשרפו בשריפות זה כמובן טרגי, אבל גם השדות שנשרפו הם משפיעים על כמויות הצוף שהם מביאות הדבורים, נכון? הכברות. כי בלי שדות אין פרחים, בלי פרחים אין האבקה ואין צוף, וכל התהליך הזה משתבש. נכון, נכון. נכון, נכון. דבורים הרי בקיץ, גם ככה המצב בקיץ הוא קצת קשה, המעט שיש בקיץ, גם הוא נשרף לנו, אז מקום חלופי אין לדבורים. להציב כברות במקומות אחרים, גם אין איפה להציב, כי כבר לא נשארו נקודות מרעה. נשרפו פה אלפי דונמים של שטחי מרעה, זה מראה מאוד מאוד קשה. כמובן, זה כל נושא של זה, זה הפרנסה שלנו, כל נושא של הצוף. כלומר, אתה התחלת לראות את העניין הזה בתוך הכברת, בחמויות הדבש שהדבורים ייצרו או הפסיקו לייצר. כמובן, פותחים כברות ורואים שהעסק ממש חלש, אין תמורה, לא רואים משהו שהדבורים מביאים מהשטח, כי אין מאיפה להביא. בכמה ירדה כמות הדבש שהדבורים מייצרות? בוא נגיד בממוצע, אם כברת נותנת בקיץ 14 קילו בערך, אז היא נותנת לנו אולי 2 קילו בקושי. 2 קילו במקום 14. וזה הענף שלכם, זו הפרנסה שלכם. נכון, מזה הם פרניסים, פרניסים גם מנושא האבקה, אבקת דבורים בשדה חקלאי, כאילו כל הנושא של החקלאות הוא גם מושפע מהדבורים, כל נושא האבקה. ברור. אבל זה גם וגם, אבל בתקופה הזאת כרגע זה... כל נושא הצופני הוא על הפנים. אני מבין שאתם מאכילים את הדבורים במי סוכר, במקום הדבר הטבעי, אבל זה לא עוזר כדי לייצר דבש. לא, לא, לתת מי סוכר ולייצר מזה דבש זה לא הגיוני, כי זה... נתנו זה דבש שהוא כבר לא דבש, הוא דבש מזויף, זה משהו מלאכותי. אי אפשר להגיד דבש עם מי סוכר, זה דבש. אנחנו נותנים אותו לעזור לדבורים להתקיים עד הסתיו, להעביר אותם, להעביר את התקופה הקשה הזאת. עד שיהיה ירוק שוב. וזה כרגע המצב נתון, זה מה שאנחנו עושים. תגיד, כמה כברות נשרפו פיזית בפועל? פיזית, אני אומר, בסביבות לנו ה-20, 20 פלוס, אבל לנו ולמחברת קיבוץ יד מרדכי נשרפו עשרות כברות. וואו, וכמה הצלחת להציל מהאש? בוא נגיד ששבוע היינו בתוך האש, היינו ממש נלחמנו בתוך האש והוצאנו כברות, זה היה משהו, מעשה מאוד מטורף מבחינתנו, כי זה יכולנו גם אנחנו להיפגע, אבל נתנו דבורים זה חלק מהחיים שלנו, ולא לא רוצים לוותר על הדבורים. באותו שריפה נשרפו איזה 10 כברות. עוד חודשיים וחצי, ראש השנה לפי החשבון שלי. נכון, נכון. מה יהיה? וזה לא יהיה טוב לנו. אנחנו נצטרך לראות מאיפה משלימים את החסר. אתם את עיקר המחירות שלכם עושים בראש נכון, השנה. נכון, נכון. אנחנו ורוב הדבוראים בארץ. רוב הדבוראים בארץ, כן. זו תקופה שיש את המחירות הכי גבוהות. מה תעשו? בואו נגיד ש... מה לעשות? בטח מן הסתם, כמו כל שנה, יהיה יבוא מבוקר של דבש חוץ לארץ. מטורקיה אנחנו נטבול תפוח בדבש לא טורקי? לא נשמע לי הגיוני. לא אוהבים... כמובן, גם אנחנו לא אוהבים את זה, אבל זה מצב נתון, אין מה לעשות. אנחנו לא רוצים שיהיה חוסר של דבש בראש השנה. אנחנו מקווים מאוד שגם שהממשלה תפעל ותפצה את כל החקלאים והדבוראים שנפגעו כתוצאה מהגל ההצתות המטורף הזה. אנחנו רואים את זה פה כל יום, וקשה, קשה מאוד לצפייה. אם בסופו של דבר הטורקים הם שירוויחו מכל העניין הזה, זה יהיה חוסר צדק משווע. אני מקווה שלא. אלון ציגרון, בוא נקווה שבסופו של דבר יימצא הפטנט שיפתור את בעיית העפיפונים. תודה רבה לך. לך ולדבורים. אמן, תודה רבה, תודה. וכעת, עולם החביתות סוער ביממה האחרונה, זה לאחר שהשף דניאל פטרסון בעל 3 כוכבי משלן, מעלה סרטון לרשת, והוא מנסה ללמד אותנו איך באמת מכינים ביצה מקושקשת. הנה הסרטון, התכוננו לרעידת אדמה.
אחרי שהשף פטרסון מפריד בין החלמונים לחלבונים, הוא לוקח את החלמונים ושופך אותם לתוך סיר ובו מים רותחים. בלי מחוות, בלי מרגרינה או חמאה או שמן על המחוות, הוא פשוט מכין את הביצה המקושקשת הזו במים רותחים. ואנחנו מבקשים לשאול את המבין בחביתות, ביצים, שקשוקות ושאר עניינים כגון אלה. בינו גבסו, שלום לך, הלו הוא דוקטור שקשוקה. אהלן, אהלן, תוריים טובים. בינו, תגיד, מה אתה אומר על הסרטון הזה? זה דבר שבחיים לא ראינו, נכון? אני אף פעם לא ראיתי ואני אף פעם לא אנסה אפילו לעשות את זה. אני יכול לשכנע אותך להדגים לנו מול המצלמה איך עושים את החביתה המקושקשת החדשה הזאת? אני לא אגע בזה, אני לא אעשה את זה בגלל שאני לא אוהב את זה. אני אעשה את מה שאני אוהב ואני חושב, לדעתי... למה נשמה? זה הרבה יותר טעים. בסך הכל צריך להפריד, ראית, בין החלמון לבין החלבונים, לקחת כמה חלבונים ואז אותם לשים בסירותיה. זה לא כזה מסובך. תדבר איתי רגע בשפה של הלבן והצהוב, למה אני לא יודע, חלבון, בזה אני מתחזר. אוקיי, לאט לאט, לאט, אז אני משחזר. הוא מפריד בין הלבן לצהוב, כן, הוא משאיר כמה צהובים, חלמונים, את הלבן הוא כן. זורק, ואז הוא שופך את החלמון, את הצהוב, בדיוק. לתוך סירותיך. תנסה, זה יכול לצאת טוב, לא? לא, לא, אני לא אנסה, אני לא אוהב את זה, אני לא נראה לי ביצים עם מים, לא מסתדר לי. ביצים עם שמן זית קצת, לא הרבה שמן. וגם בסוף אני ראיתי שהוא שם שמן זית, אז למה לא לעשות את זה יחד? למה בלבול מוח הזה? בינו גרמסו, דוקטור שקשוקה, אתה יכול להראות לנו איך אתה עושה חביתה מקושקשת אמיתית? כן, אני אעשה חביתה, איך שלמדתי מאימא שלי. בדיוק. לדעתי זה החביתה... ושלא יבלבלו את המוח, אתה אומר. אוקיי, אז מה עושים? אני שם לא הרבה שמן זית. ביצים שמת שם, זה הרבה קולסטרול מה שאתה עושה שם. שמתי שש ביצים. אוקיי, ואז? זה פלפל וצ'ומה, זה הסחוק הטריפוליטאי. זה הולך יחד עם זה. למה לא? מערבבים. קשקושים. מקשקשים. גבירותיי ורבותיי, דוקטור שקשוקה מדגים את המתכון שאימא שלו לימדה אותו להכנת... חביתה מקושקשת. אני עכשיו מחבר אותה ככה, אחד עם, עושה אותה כמו קוביה כזו. והנה חביתה מקושקשת נוסח דוקטור שקשוקה. כמה אנשים אוכלים חביתה של שש ביצים? שש ביצים, זה ארוחה לילד קטן. בינו נשמה, אנחנו חייבים להמשיך הלאה. הרבה תודה, היה נפלא לבקר אותך. ואולי יום אחד אני אשכנע אותך לעשות את האופציה השנייה. אצל דוקטור שקשוקה במסעדה. הפסקה קצרה ואחריה, טיסה רביעית של חברת אלעל מתבטלת בגלל מחלוקת עמוקה בין הטייסים להנהלה, לאן החברה הזאת בדיוק הולכת, נשאל. וגם שתי דרקוניות עושות עלייה לישראל, נהיה עם כל הפרטים על טעות הענק שעושות דרכן לספארי ברמת גן. מחר, בכאן 11. נסענו לאיסלנד כדי לראות למה הדשא של השכן ירוק יותר. גם כשהוא לבן. בוא לאיסלנד!
השלג של השכן. מיד אחרי חדשות הערב בכאן 11. אין מילה בעולם שיכולה לתאר את חוויית הצפייה ב-4K. בפעם הראשונה המונדיאל באיכות 4K בערוץ 511 ובדיגיטל. את המונדיאל רואים כאן מחר, כאן 4K. כשאדם פוגש את חווה אלברשטיין, גם יהדות וגם מוזיקה ישראלית, גם כאן מורשת וגם כאן גימל. באפליקציית כאן עוד, כל התכנים הכי טובים להזנה במקום אחד. כל התחנות, התוכניות ועולם ענק של תכנים איתכם בכל מקום. חפשו כאן אודי בחנויות האפליקציות. מחר אירוע הספורט הגדול בעולם מתחיל. את המונדיאל רואים בכאן 11. מונדיאל 2018 ממחר בכאן 11. ערב ערב וחיית לפינתנו, כך אותנו שרון, לא חשוב לאן, אבל הפעם לא באלעל. למה לא באלעל? בתוך שבוע חברת תעופה ישראלית מבטלת טיסה רביעית וטוענת שיש בעיות מבצעיות. שלום לחדר ענייני תעופה, שרון עידן. שלום דובי, ערב טוב. באמת רחמי עם אנשי אלעל, בעיקר הלקוחות שכבר טיסה רביעית מבוטלת להם בזמן האחרון. שמע, יש באלעל מתחילה נאמר איזושהי סוג של בעיה. בשבוע החולף שלוש טיסות מבוטלות, בין היתר להונג קונג, לבוסטון ברגע האחרון. אם זה מזכיר לך משהו מהשנה שעברה, סוג של דז'ה-וו קטן, שגם אז הרבה מאוד טייסים היו חולים ברגע האחרון, לא עלו לטלפון וכולי, בעצם אנחנו נכנסים כאן דובי לעוד איזושהי בעיה שמתחילה להתגבש, וככל שניכנס לתוך הקיץ... מה הם מוצאים הטייסים? עוד כסף? הם כבר מסתכרים לא מעט, אנחנו יודעים את זה היטב. נכון, ובעצם הטייסים אומרים, אנחנו לא מבקשים עוד כסף, אלא מה הסיפור באמת? בעצם בנובמבר הקרוב מתחילות, כמעט הייתי אומר בכל העולם המערבי, תקנות טיסה חדשות לטייסים. איך מפעילים טייסים? מה זה שעות מנוחה? ממתי בעצם מתחילה הטיסה? האם מהרגע שמרימים את המצרות ואנחנו באוויר, או אולי מהרגע שמקבלים את התדריך, או מהרגע שנכנסים למטוס? על הדבר הזה היום יש ויכוח גדול מאוד. באלעל טוענים הטייסים, היחס הוא 1-3. כלומר, אם טייס עובד 80 שעות בחודש, זה בערך התקן, שעות טיסה, הם אומרים, בפועל אנחנו ב-240 שעות, כי אנחנו מגיעים לשדה התעופה, מגיעים לתדריך, מגיעים למבצעים, נכנסים לקוק. אני רוצה להגיד לך, שרון, באמת לא נוכל להיכנס לכל הפרטים, אבל מה שמבאס אותי זה שטייסי אל על, שמסתכרים יפה מאוד בהשוואה לכל חברת תעופה בעולם, או בונים על זה שהממשלה הזו לא תיתן לחברת אל על לקרוס. כלומר, גם להתכנס להפסדים וגרעונות, בסופו של דבר הממשלה תכניס את היד לכיס שלך ושלי ושל כל האזרחים, ולא תאפשר לחברה הזאת לקרוס, אבל בינתיים היא מאבדת הרבה מהרפיוטיישן, אם בכלל נשאר לה. נכון, ובואו תשים לב לעוד נקודה מעניינת. אפשר להתווכח באמת עד מחר, ואנחנו נראה את זה עכשיו עולה לעצימות מאוד גבוהה, דובי. מה שהתחיל בשבוע שעבר בקטנה, אני אומר לך שביולי-אוגוסט הולך לקפוץ מדרגה. בסוף, ואת זה חשוב להבין, בנובמבר התקנות האלה ייכנסו. עד אז, כנראה, סביר להניח, וזאת אולי הבשורה הלא כל כך נעימה לחלק מצופנו, הרבה מאוד טייסים לא יהיו זמינים, יהיו חולים, ויהיה קשה מאוד לאייש את הטיסות. אני רוצה להזכיר לך, אסור לטייסים לשבות, לא ניכנס למדוע עכשיו, מה נשאר, סוג של שביתה איטלקית, כמובן אף אחד לא אומר את הדברים על השולחן, צריך לומר שגם הטייסים עצמם צודקים בחלק גדול מהדברים, אבל אין ספק כרגע, בין ההנהלה לבין הטייסים, הייתי אומר שיש כמעט אפס מסע ומתן, אפס יכולת לתקשר, אנחנו נרגיש את זה בגייטים בקרוב. בסוף גם יהיה אפס נוסעים, הם ימשיכו ככה. בוא ניתן דוגמה, חברת תעופה שרק צומחת ועולה ופורחת, וויז, מגיעה בכלל מרומניה, הונגריה, והיא מתחילה לבסס פה בסיס קבע בישראל. שמע, אין וקום, אתה יודע, ובהמשך לשיחה שלנו, דובי, ולמה שאתה עכשיו בדיוק אמרת, הרגע, אתה יודע, בדוח האחרון של רשות שדות התעופה, אם חשבת, כמוני בטעות, אולי שהחברות המסורתיות, הלגסי, הן במקום השני, שלישי, רביעי, תקשיב טוב. לופטנזה, אוסטריאן, סוויס,
פסה. ממש לא, ממש לא. הנה וויז אר, החברה ההונגרית, תקשיב טוב, מקום שלישי בתעבורה מנתב"ג עם יותר מ-120 טיסות בשבוע. אגב, איזי ג'ט במקום הרביעי עם כמעט 100 טיסות שבועיות. הטיסות האלה מלאות, מישהו נכנס לוואקום הזה, כן, מהאייטם הקודם, של טייסים כן או לא. לכיוון, אתה יודע, זה לא פלא שהן מלאות כל הזמן. לגמרי, ולא רק זה, תשמע, עוד פעם, אם אנחנו מדברים על הפערים, אם תרצה בתפיסת עולם, בין הטייסים ששמענו עליהם באלעל או לוויזר איזי ג'ט, אין וקום בדברים האלה, ולכן במקום שבו יש כרגע דילמות איך סופרים שעה, יש חברות אחרות שעובדות אחרת. אגב, רק צריך לומר, וויז בעצם הגישה בקשה רשמית להפוך להיות האב, תחנת מעבר, זה לא מאושר, אבל בפועל, בשטח, זה בדיוק מה שקורה. Okay. ורק נתון אחד אחרון שידעים גם אותך, דובי, תקשיב טוב, 48% קפיצה בחודש החולף לחברות הלואו-קוסט ביחס לשנה שעברה. אני מבין את זה לגמרי. דמיין איך זה יראה עוד שנה מהיום. אתה אכן מבין את זה לגמרי. וזאת תהיה גם ההתרסקות של אלה לחל מהשנה הבאה, אם הם לא יתחילו להתנער וטייסים לא יבינו שהם לא היחידים בשטח. וזה עולה כל הזמן כלפי מעלה. נסתפק בכך. תודה רבה, שרון עידן. תודה, דובי. וכעת פארק היורה בספארי ברמת גן, שתי לטאות ענקיות עושות עלייה לישראל. מחר הם יגיעו, יצטרפו לשאו, לטאת הענק הזכרית שממתין להן, וישמח. שלום לסגית הורוביץ, דוברת הספארי. שלום דובי, מה שלומך? טוב, תודה. לפי התמונות, זה נראה שהדבר הכי קרוב לעידן הדינוזאורים עומד להגיע לספארי. ממש ככה. זה נכון, לא סתם באנגלית בעל החיים הזה נקרא קומודו דרגון, דרקון קומודו, או כמו שבעברית אנחנו קוראים לו לטאת כוח קומודו, לטאה ענקית עצומה, אימתנית, שאורכה עשוי להגיע ל3 מטרים, והיא באמת לטאה אדירה, הגדולה ביותר בעולם. אנחנו מאוד מתרגשים מהגעתן של שתי הנקבות שצריכות להגיע אלינו לספארי. והן יצטרפו מחר אל שאול, נכון? זה הזכר שאנחנו ראינו אותו בתמונות והוא נמצא נכון, שם אחורה. נכון, שאול נמצא כאן אצלנו. הנקבות, כשהן תגענה, הן לא יהיו יחד עם שאול בחצר, אלא בחצר הסמוכה. אנחנו לא יודעים באיזה שלב הן יתחברו איתו. יכול להיות שזה גם לא יקרה בשלב הנוכחי, okay. אולי רק בעתיד, אולי גם זה לא. מה שכן, הן מגיעות לכאן גם כדי שאנשים יוכלו לראות את הלטאה המדהימה, המרשימה והכל כך ייחודית הזו שנמצאת על סף הכחדה הממשית, בטבע נותרו אלפים בודדים, וגם כי הספארי לוקח חלק במחקר להבנה קצת יותר מעמיקה של מחזור הרביעייה של הנקבות, של נקבות כוח הקומודו הללו. אין ספק שרמת גן היא המקום לבדוק אתגרי רביעייה, האם רמת גן תעשה להם את זה או לא, זה עוד נראה, אבל רק להבין, אמרנו שמדובר בלטאה, בוא נראה אותה באורך 3 מטר, משקל נכון. 160 קילו לפחות, והיא גם ארסית, צריך לזכור. משהו כזה. איך מתבטא נכון, הארס נכון. שלה? יש בתוך הפה של הלטאה הזו כ-50 סוגי חיידקים או רעלים, או אפילו ארס. לפני כמה שנים הגיעו למסקנה שכנראה מדובר בארס. לטאת כוח הקומודו, כשהיא רוצה לצוד את הטרף שלה, היא פשוט עוקבת אחרי בעל חיים גדול מאוד, היא יכולה לטרוף יונקים מאוד גדולים, בדרך כלל היא נושכת אותו, ואז אחרי כמה ימים הוא פשוט מת מהזיהום שנוצר, או מהארס הזה שקיים שם בתוך הפה שלה. כן. ואז איך סגית מטפלים בדבר כזה? איך מטפלים בלטאה כזו? קודם כל, היא צריכה לאכול רק פעם אחת בחודש. זה אפילו די חסכוני, כמובן שאז כמות מאוד מאוד גדולה. ומה היא אוכלת? שאנחנו, בשר, חתיכה גדולה מאוד מאוד של בשר, בדרך כלל איזשהו בעל חיים גדול, שאנחנו לוקחים אותו אחרי שהוא מת, ומייבשים אותו ומבאישים אותו, הוא מת בשמש עד שהוא באמת נורא נורא מסריח, ורק ככה שאול אוהב לאכול את האוכל שלו, כן. מעדן מלאכים. כלומר, לא מומלץ להיכנס לכלוב שלהן כשהן רעבות על הלטאות האלה. המטפלים יודעים איך לעשות את זה, הם באמת לא נכנסים לחצר של שאול כשהוא רעב, אבל כן יודעים גם לאמן את הלטאות האלה, והכוונה היא גם לאמן את הנקבות שתגענה לכאן, כי אנחנו רוצים בעצם לקחת מהן דגימות של דם ושל שתן ולעשות להן בדיקות אולטרסאונד במהלך התקופה שהם יהיו כאן, ולכן כן יאמנו אותם, אותן למטפלים שלהם שיגיעו ויפגשו אותם. זה אפשרי לעשות את זה, כמובן שצריך לדעת
יודעת לעשות את זה, צריך ניסיון, הבנה של בעלי החיים האלה. המטפלים שלנו למדו לא מעט, הם נחשבים לידענים גדולים מאוד בתחום, ולא סתם הוחלט להביא לכאן את שתי הנקבות. ושאלת השאלות. ואנחנו מקווים שיהיה טוב. שאלת השאלות, כן. השמות, איך יקראו להן? תמיד. זה גדול. תמיד, שאלה מאוד חשובה. אז כבר עלתה המחשבה לקרוא לאחת הנקבות חליסי, בכל זאת הם הדרקונים. נכון. וכל מיני מחשבות ממשחקי הכס, ואנחנו כמובן תמיד פתוחים להצעות ורעיונות, ומחכים לשמוע ולקבל כל מיני הצעות מאנשים שיש להם מחשבות טובות. שמות של פוליטיקאיות בחירות, או שלא היית הולכת לכיוון הזה? זה יכול להעליב. אנחנו משתדלים... לא להעליב את הלטאות שלנו. לגמרי. שגית הורוביץ, דוברת הספארי, תודה רבה לך. שיהיה בהצלחה בקליטה של לטאותנו. תודה לך, דובי. אנחנו סיימנו ב-8 חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ', ב-10:30 חדשות הלילה עם רומי נוימרק, וכעת העולם היום. ערן זינגר מגיש, שיהיה ערב מצוין לטעות.